ביד שתנוח על תפחד. מי רוקד? לרקוד, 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 לרקוד. כפרוני אנה, על הזינו אנה, כפרוני אנה, על הזינו אנה. תפיס לבוער. הוא רוצה שתנדנד אותו. תגביר לו את הסבון כמו יותר. הנה פה. הוא רוצה שירקוד, הוא אומר לי מבטירה הוא רוקד. תראה איך הוא רוקד. יאללה מסיבה, ממני ממטרה, צוחקים ביניהם, נים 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 נים, במצעד החיקויים. שתיים! ינשוף שאומר ברור, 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 ברבד שאומר ביי, ביי, מדונה שנותנת נשיקה, תרנגול בפשט, אישה ששואלת מה, עורב שאומר שבע כפיים, רגע, פרקל אומר רב, לרקוד, רקוד. חמור שמתעצבן, למה? דיוש. תפיסה בוער. בוא אליי. צפצפה ישנה של אוטו, מקבוק של קטשופ, מכונת כביסה, ועכשיו פעולת הסחיטה, תביא את הבקר, חיקוי של ממטרה. למה שאנחנו צריכים את זה על המקרה? לא, אני לא צריכים, אני אקח את זה לגניזה. אין בעיה, שימי את זה פה. תימני, אבא שמעון, לא.